דני, אנחנו מציגים בפניך ציטוטים, חלקם שלך, חלקם לא שלך. אתה צריך לנחש באמת האם אתה אמרת את זה או לא. יש לי ילד בן 8 חודשים, הוא קצת ילדותי, נמוך מאוד, אין לו צוואר, זוחל אחורה, אבל אוהבים אותו. נשמע לי משהו שאני אמרתי, למען הומור, צריך להקריב את המשפחה לפעמים. אני אומר לעתים קרובות שיש דבר אחד שמפריד ביני לבין גאונות, וזה אני. לא נשמע לי. זה וודי אלן. וודי אלן אמר את זה. כן. הרצל אהב להישען על מעקות ולמציא מדינות. להבדיל, אני אוהב לרכוב על תנוע ולמציא שירים. אמרתי את זה, לא שיא ההברקה, אבל תשמע, צריך לחיות עם העבר שלך, גם אם הוא שחור. אם בחורה ניגשת אליי אחרי ההופעה, היא תיגש יפה לאט, תיקח אותי הצידה ותגיד, דני, איפה גילי? זה נכון הרבה פעמים. אז אתה אמרת. אמרתי את זה, לא מעט פעמים. דלת מסתובבת, באה להמחיש לנו כמה אנחנו לא רצויים, אכן אמרתי. יש דבר אחד שאני לא מבין, השלטים האלה על המכונית שמור מרחק. כדי לקרוא את זה, אתה ממש צריך להתקרב, וחצי מהתאונות בארץ הם בגלל השלטים האלה. אמרתי, אתה יודע שאתה זקן כשאתה מקבל רק נר אחד על ההוגה, זה כמו להגיד, נראה אם אתה יכול לחוות את זה. לא בטוח שאמרתי את זה, זה לא רע. לא, על אף שמתאים לי להגיד את זה. היי, מה אנחנו באזור 100%? האמת שכן.